לפנינו 2 כוסות כימית מלאות מים. אבל היום אנחנו נעשה ניסוי שבעצם לראות את קצב הפוטוסינתזה בלפת של צמחים. כוס אחת תשמש כבקרה, ובכוס השנייה אנחנו נוסיף סודה לשתייה. תעצור. אפשר לראות את בוהיות האוויר שמתחילות להצטבר על העלים, ואנחנו עכשיו נמצאים כעבור 5 דקות. עכשיו אנחנו נמצאים כעבור 10 דקות, ניתן לראות את הבועות שהן גם יותר גדולות והן רבות יותר. ניתן כבר לראות הבדלים בין שני הכוסות. נסו לשער מה גרם להבדל בין שני הכוסות. ניתן לראות את ההבדל בין הכוסות במספר הבועות ובגודלם. בסיכום הניסוי, ההבדל בעצם מצביע על שינויים בקצב הפוטוסינתזה. מה גרם לשינוי? הסודה לשתייה. הסודה לשתייה שימשה כמקור פחמני לכוס, ובכך זה שינה את קצב הפוטוסינתזה. הסודה לשתייה התמוססה במים ושינתה את ריכוז הפחמן הדו-חמצני בהם, ובכך נוצר שינוי בין הכוסות לטובת הכוס עם סודה לשתייה, שכידוע פחמן דו-חמצני הוא אחד מהגורמים במשוואת הפוטוסינתזה.